הנחיתי את המשטרה לפעולה חד משמעית כנגד אותם תומכי טרור, כנגד אותם מחבקי רוצחים. ונכון להרגע, המשטרה, ברוך השם, שולטת במצב, אוכפת את החוק גם בוואדי ערה. זו ההוכחה שהמשטרה, כשהיא רוצה, היא יכולה. אני מקווה שגם בימים הקרובים ימשיכו את המדיניות הזאת, לא לתמיכה בטרור, לא למפגן של העדה לרוצח נאלח. ואמירה חד משמעית, יש דין ויש דיין, והוא נאכף גם בוואדי ערה. אני רוצה להגיד באמת תודה רבה לשר. המדיניות של ממשלת ישראל שיורדת למשטרת ישראל מוכיחה את עצמם בשטח. לא היה לזה אח ורע בשחרורים קודמים, ובאמת גם בתוך מאבקים צריך רגע לעצור ולהגיד תודה. המדיניות החדשה מורגשת בשטח, אין לי ספק שיחד עם המדיניות החדשה וקשת רחבה של 106 חברי כנסת שמובילים כרגע חקיקה לביטול אזרחותם של הרוצחים, אנחנו בעוד מספר שבועות נהיה במציאות אחרת. במציאות בה מדינת ישראל אומרת באופן ברור פעם אחת, מחבלים הם לא אזרחי המדינה.